אנחנו עוברים כרגע למושב השלישי, מושב ההשלכה לרחוב. התחלנו במושב הראשון עם הקריטריונים לזכאות והמתנה לדיור הציבורי, עברנו איך החיים נראים בדיור הציבורי עצמו, ועכשיו אנחנו נדון בשיקון או השלכה מבית, השלכה אל הרחוב אל הדורות, של הדורות בדיור הציבורי. במושב השלישי נאשים את הנתבעות בהפקרה מוחלטת של חיי האזרחיות הדרות בדיור הציבורי, תוך הפעלת כוחות אלימים לשם השלחתן מהבית אל הרחוב. התביעה. במושב זה שעניינו מדיניות הפינויים האכזרית בנוקטות הנתבעות, נוכיח את השמטה של מדינת ישראל באי קיום חובותיה הבסיסיות לאזרחיה לקיום בכבוד. נאשים את הנתבעות בהחלפת השליחות הציבורית לשכן אזרחיות ואזרחים במדיניות של השלחה מבית אל הרחוב, אשר גוזרת עליהם חיים בשולי החברה, חיים שאינם חיים. העדויות יראו כי השימוש במילה מכובסת כמו פינוי מטשטשת את מהותה ותכליתה של מדיניות הפינויים. בפועל מדובר במדיניות אכזרית של הפקרת אנשים לגורלם והשלחתם מהבית בו חיו מזה שנים, תוך פגיעה בהם וברכושם, וחרף הידיעה כי למפונות ולמפונים כביכול אין כל פתרון חלופי. הגדרות בירוקרטיות ונהלים יבשים מאפשרים למדינה להכריע כי אזרחים אינם אלא פולשים בביתם, ולא פעם אף בבית בו חיו כל חייהם. באמצעות מדיניות זו של סילוק דיירים מבתיהם, מדינת ישראל שותפה, אם כן, לא רק ביצירתם של פערים חברתיים וכלכליים בזמן הווה, אלא גם בהחרפתם של הפערים והרחבתם אל הדורות הבאים. התביעה מתכבדת להזמין את פרי דנילוב, בת 55, מתגוררת בחדרה. לאחרונה פונתה מדירת עמידר בה התגוררה. אני באתי בארץ בשנת 94, ובשנת 96 אני הכרתי בן זוג שלי, ומינואר שנת 96 התחלתי לגור איתו, ובמאי נתנו לנו מכתב שאנחנו ידוע בציבור. לפני 5 שנים הוא נפטר. אז כשהוא נפטר התחילו לעשות לי בלגנים. ואחרי שהוא נפטר, אני מבינה שביקשו ממך לשלם יותר שכר דירה. 1,600 שקל ביקשו ממני, ואני אישה עיוורת, מקבלת רק קצבת ביטוח לאומי. אני לא יכולתי לעמוד על זה, אני מקבלת, אותו זמן הייתי מקבלת 1,800 שקל. וכששאלת את עמידר מה לעשות, מה הם אמרו לך? אם את לא יכולה לשלם, תצא מהבית. התחילו לשלוח מכתבים יצא לפועל שאני יוצא מהבית. כשהתחלתי לגור עם הבן זוג שלי, ילד שלי היה בגיל 8. עכשיו הוא בגיל 24. קודם הוציאו אותו מהבית, אישה שלו הייתה בהיריון, הוציאו אותם בחוץ, ואחר כך התחילו איתי. וב-21 למאי הוציאו גם אותי מהבית. אז אני רוצה רגע לחזור אחורה ולהסביר לבית המשפט וגם לקהל שבעצם היה איזשהו כסף שאת קיבלת כשרק באת, שהיה אמור לעזור לקנות דירה, ובעצם אני יודעת שאת והבן שלך הצעתם להחזיר את הכסף הזה למשרד השיכון. לא, הבת שלי לקחה עורך דין, ועורך דין אמר לה שהיא לא צריכה להחזיר את המענק. למה אחרי 15 שנים מענק נמחק? למה הבת שלי גרה בדירה הזאת 19 שנים? והיא לקחה הלוואה והחזירה כל המשכנתא שלי. כשהחזירה כל המשכנתא שלי, הם התחילו להגיד שאני חייבת לעמידר 40,000 שקל, אז שאת לא תשלמי את הכסף, אנחנו מוציאים אותך מהבית. יום אחד אני הלכתי במפעל המוגן, שרווחה אומר לי שאני לא אהיה בבית, שאני הייתי בדיכאון חזק. והלכתי במפעל, ואחר כך התקשרו לשכנים, פרד תבואי דחו בבית, מוציאים כל הדברים שלך מהבית. שלחתי בן שלי, אמרתי, יוחנן, מהר תלך הביתה, מוצאים דברים שלנו מהבית. רק הגיע בן שלי עד השכונה, תפסו אותו 3 שוטרים, שמו לו עזקים, הידיים של בן שלי היה הכל אדום. שמו לו עזקים ושלחו אותו במשטרה.
מתי אני באתי, אני אמרתי לה, למה אתם שלחתם את הבן שלי? הוא לא גנב, לא נרקומן, לא שום דבר. למה אתם לקחתם את הילד שלי מפה? בשביל שלא מפריע לנו. שעברו כל הדברים שלי, עשו לי נזק כמעט ב70,000 שקל. שעברו לי כל הדברים שלי, בית שלי. וזרקו אותי בחוץ. צה לפועל לקח כל הדברים שלי, ולא נתנו לי אפילו כדורים שלי לשתות. אני אישה חולה מאוד. סובלת עם אסתמה, סובלת עם סוכר, עם דיכאון חזק, ואם לא עשו שום דבר להיות טובתי, זרקו בלי לב. את לא יודעת שהם יבואו באותו יום, נכון? אמורים להודיע לבן אדם. אני הייתי מקבלת מכתבים, אבל באו אנשים שרצו לעזור לי, שלא יזרקו אותי בחוץ, אבל אותו יום הם לא באו, באו אחרי חודש. וזרקו כל לא זרקו, לקחו בצל הפועל כל הדברים שלי. והיום את גרה בדירה בשכירות, נכון? כן, אני משלמת 2,000 שקל ומקבלת 740 שקל של שכר דירה. מה את חושבת שיקרה? אני מבקשת אם יש דבר כזה, שאו יחזירו אותי בבית שלי, או ייתנו לי בית אחר, שאני אשלם כמו נכה, לא ככה בפרטי. שאני יכולה למשום אוויר קצת, לחיות קצת. לא ככה שלהיות כל הזמן בדיכאון. תודה פרי. ויקי, בבקשה. את זכאית לדיור הציבורי? בדיור הם אומרים לא זכאית, זכאית על שכר דירה. היא הייתה בבית, בן הזוג היה רשום כדייר. כזכאי, והיא עברה להתגורר איתו. שקניתי בית עם הבת שלי, רחל פליס אמרה לי, לכי ותעשה הכל על שם של הבת שלך, אחרי זה את תהיה זכאית. אני הלכתי, עשיתי כמו שהיא אמרה, טאבו והכל על שם של בת שלי, ובת שלי שילמה כל המשכנתא שלי, לקחה הלוואה ושילמה כל המשכנתא כמו שהם אמרו, ואחרי זה גם היא אמרה, לא, את לא זכאית. אמרתי, למה אני לא זכאית? היה לך פעם בית. אמרתי, היה לי גם בעל, הוא נפטר, מה אני אעשה? אני צריכה להמשיך חיים שלי. אני רוצה רק לציין בפני בית המשפט ובפני הקהל שצוות הדיור הציבורי ניסה לפנות כמה וכמה פעמים, כולל גם להציע איזשהו הסדר תשלומים להחזר אותו מענק שניתן לפני 19 שנה, ובעצם לא קיבלנו שום תשובה עניינית למקרה של פרי. הבית שלך בעצם כבר מי שהוא גר בו, נכון? לא, נתנו, אם אומרים שלא זכאית, כמו שאני גם פה שמעתי, שאמא חד-הורית עם שני ילדים לא מגיע בית עמידר. איך נתנו בית שלי לאמא חד-הורית? יש לה חבר ושתי ילדים, איך רחל פליס נתנה לה בית הזה? אני רציתי לדעת זה. אני התקשרתי לרחל, הלכתי בעמידר ואמרתי, איך זה? אתם אומרים כל מקום 3 ילדים. איך אתם, אמא חד-הורית עם 2 ילדים, נתנתם את הבית שלי? לקחתם מאישה עיוורת ונתתם לאמא חד-הורית עם 2 ילדים. איפה חוק שלכם, אמרתי? לאחד אתם יש לכם חוק, לאחד אין חוק? היא אמרה, ככה אנחנו החלטנו, ככה אנחנו נתנו. מישהו מהשופטים רוצה שם? פרי, תודה רבה. התביעה מתכבדת להזמין את רוני אזולאי, אב חד-הורי, סולק מביתו לפני כשנה, פעיל בלא נחמדים. נשמח אם תוכל לספר לנו קצת על הדירה שגרת בה בחלמיש. כן, לפני שאני אכיל את הדברים שלי, אני יושב פה כל היום ואני לא מבין בעצם למה אין פה אף אחד. אני אגיד לכם למה אין פה אף אחד. לאלה. לאלה. למה אין פה... אני מתכוון לאלה למה אין פה אף אחד. ואני שואל את עצמי עוד הפעם, הרי כולנו שותפים לקבורה שלהם שנה שעברה. אני זה שכתבתי את הנאום קבורה שלהם. שזה פה אין אף אחד. חבל. אני רוצה לספר לכולם איך אני נזרקתי מהדירה.
להבדיל מאחרים שאולי היו חייבים כסף, אולי עליהם חוב באיזשהו מקום, או בחלמיש, או בכל חברה משכנת אחרת. לי לא היה חוב בשום מקום. אני שילמתי את הכל. כולל חשבונות, כולל חשמל, כולל מים, טלפון, ועד, מה שלא רצו אני שילמתי. לא היה חוב אחד, יש לי את כל הקבולות מההתחלה ועד הסוף. ואני בכל זאת בחוץ, תחת כיפת השמיים. אני רוצה להקריא לכם משהו. שמי רוני אזולאי. לקחו לי את הבית. את הבית שגדלתי בו. לקחו לי את הבית שגדלתי בו מגיל 15. ללא סיבה מצדקת. אני קצת מתרגש. לקחו לי את הבית שגדלתי בו ביום בהיר אחד. הייתי בן 17 כאשר נכנסתי לחוזה בדירה שהייתה לנו מחברת חלמיש, ביחד עם אמא שלי, זכרונה לברכה. לא הייתי רשום כדייר ממשיך, אלא כדייר לכל דבר ועניין מן המניין. אני הייתי רשום בחוזה עצמו של הדירה, לא כדייר ממשיך. אני הייתי בגיל 17, הם חיכו שיהיה לי תעודת זהות. לקחו לי את הבית ביום בהיר אחד, פשוט המתינו לרגע שלא יהיה בבית. מה שהם קוראים לזה פינוי גמיש, ממש גמיש. וזה ללא התראה מוקדמת, פרצו לי לבית, לפרטיות שלי, לחיים שלי, לחפצים שלי, ועשו בהם ככל העולה על רוחם. לקחו לי חיים שלמים של בן אדם על כל המשתמע מכך, זרקו אותם לתוך אנגר אחד גדול בלוד. נכנסו לתוך הבית, עקרו את הארונות מטבח, הברזים ממקומם, החליפו צילינדר ויצאו. כל החיים שלי זרקו לתוך אנגר גדול בלוד. הלכתי לחפש אחר החפצים שלי, הזיכרונות שלי, התמונות שלי, אחר החיים שלי בכלל, ולא מצאתי דבר. וכאילו לא הייתי קיים. אני רוצה להגיד לכם מה מצאתי באנגר הזה. באנגר הזה מצאתי ספר תפילין, שהוא היה בתוך מחזיק כזה ממתכת, והפתח של התפילין היה את התמונה של אמא שלי. זה הדבר היחידי שנשאר לי מהבית. ספר תפילין שבו מונח תמונה של אמא שלי, תמונת פספורט של אמא שלי. לא תעודת פטירה של אמא שלי, לא כל החיים שהיו לי בתוך הבית הזה. לקחו לי את הבית אחרי 34 שנה שחייתי בו. ככה ביום בהיר אחד יצאתי מהבית. יצאתי מהבית בגלל לחפש מקום עבודה. הלכתי לרעיון עבודה בשביל שיקבלו אותי לעבוד שאני אוכל להתקיים, אז לא מדבר על לשלם, אני שילמתי 216 שקל. רק לא. אם תוכל להעביר לבית המשפט ולקהל, מה הטענה, זאת אומרת, מה חלמיש טוענת שהסיבה לפינוי של הבית? חלמיש טוענת שהבית יותר מדי גדול בשבילי. יותר מדי גדול בשבילי. כן. שלושה חדרים. אז אוקיי, אז למה לא נתנו בכל אופן בית קטן? למה לא נתנו? לא. נתנו. איפה הוא? הציעו לו, צריך. איפה הוא? איפה הבית היום? אתם יודעים איזה בית נתנו לי? אני אספר לכם בהמשך. אני לבד. לא הבנתי מה קרה ואיך ייתכן שהמפתח של הבית שלי לא פותח את הדלת אל הבית שלי. עשיתי כמו שכל אחד היה עושה במקומי. מזמין פורץ. הזמנתי פורץ מנעולים לבית שלי. לפי החוק, על הפורץ לוודא כי האדם שמבקש את הפריצה מזדהה ונותן תיאור מדויק של החפצים ומבנה המקום. לפני שהוא מבצע אותה. סיפרתי לו על הציוד שהיה לי בבית והצגתי בפניו תעודת זהות עם הכתובת של הבית שלי. זה שנמצא מעבר לדלת, אותה המפתח שלי, היה אמור לפתוח. הפורץ פתח את הדלת ויחד איתו הלכתי להראות לו את החפצים. אותם סיפרתי לו שיש בדירה. נכנסנו פנימה, נכנסתי למטבח. אני רוצה להגיד לכם, אתם לא מבינים שבן אדם לא יודע שפתאום הבית שלו נעלם, שהוא נכנס לתוך בית והוא בראייה שלו רואה את המטבח, אבל בעצם יש קירות, אין כלום. איזה הרגשה הזאת. נכנסנו פנימה, נכנסתי למטבח ולא הבנתי מה אני רואה שם. יותר נכון, לא הבנתי מה אני לא רואה שם. לא היה לי שום כלום, מאום, כלום. לא היה לי בדירה דבר להראות לו, לא היה לי שם כלום מה להראות את כל הדברים שהם לקחו. הפורש שעמד לידי, לצידי, עמום גם הוא. הוא זה שהחזיר אותי להבנה שעבדה לי שם באותו רגע. כשהבין ממני שהבית הוא של חלמיש, אמר לי, לך תבדוק אצלהם למה הלך הבית.
אני חייב לציין שבמשך 34 שנה שחייתי בבית, כל החשבונות שולמו באופן סדיר ולא היה אף חוב. ויתרה מזאת, אפילו אמי זיכרונה לברכה רצתה לקנות את אותה דירה, מכיוון שאמי השתתפה בתוספת שנבנה לדירה. זאת אומרת, עכשיו התוספת אנחנו לא עשינו, פשוט עשו עמודים כי השכנים רצו לעשות תוספת. ואמא שלי ביקשה מחלמיש שתשתתף, שהיא מוכנה להשתתף בחלק ושחלמיש ישתתף בחלק. אמרו לה, לא, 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 את רוצה לבנות? זה שזה יבוא עלייך. אז הוא אמר, אוקיי, אם אני רוצה לבנות, אז אני רוצה שגם יהיה שלי, אני רוצה גם לקנות את הבית. ואמא שלי הייתה חולת סכרת, והייתה לנו, אנחנו היינו גרים בקומה ראשונה, והיה לנו חצר מאחורה. אמא שלי ביקשה שיעשו לה דלת בחצר, בשביל שתוכל דרך זה לעבור לתלות כביסה, כי לעשות את כל הסיבוב של כל הבלוק זה היה קשה. האמת של הדלת הזאת לא היה הרבה זמן לחכות. זה היה פשוט מהיום למחר. בואו ופתחו את הדלת. אתם יודעים למה הם פתחו את הדלת? אני אגיד לכם למה. הם פשוט ידעו שבחצר יש הרבה שיחים קוצנים ואמא שלי יכולה לסכרת. פה זה ידליק להם את המנורה אדומה בשביל שלא יהיה אף אחד בבית. בעקבות זה שאמא שלי הייתה הולכת ותולה כביסה, היא נתקרה מאלוברה, מצמח אלוברה. שיש לו קוץ כזה שחור בקצה, ובעקבות זה קרטו לרגל. בעקבות הפציעה הזאת קרטו לרגל. אחרי זה היא ביקשה שיעשו עלייה בקדימה של הבית, הם לא הסכימו, כל מיני, דחו אותה בכל מיני דברים. והיא גם לא הספיקה לקנות את, את הבית, וסך הכל הבית, כל השנים ששילמנו על הבית הזה, אמרו לנו ש... שילמנו פעמיים תאריך של הבית, והם אמרו שהם כל החשבונות הכל הכל, כל הבית שווה 35 אלף דולר. והיה לנו רק 15 אלף דולר. מאיפה נביא עוד את השאר? לא היה מאיפה להביא. וזה ככה נדחה ונדחה ונדחה, ואמא שלי נפטרה מהסכרת, אמא שלי נפטרה מסרטן, אמא שלי נפטרה... פתאומית. ממש פתאומית. ככה ביום בערך אחד יצאתי מהבית ולקחו לי את כל החיים. בית זה לא רק קירות וגג, אבל אותי השאירו אפילו לא, ללא גג וללא קירות וללא כלום, מלבד תעודת זהות שהיה עליי והבגדים שהיו עליי כשהלכתי לרעיון עבודה. עם זה נשארתי, חברים, שתבינו. רצתי מהר לחלמיש לבדוק מה קורה, או לבית משפט, הם היו בפגרה ולא היה עם מי לדבר. זה היה בשמיני, בשלישי לשמיני, 2011. זרקו אותי לרחוב בטענה שהבית גדול מדי לאדם אחד, אבל הם אפילו לא טרחו לבוא להודיע לי קודם שהם רוצים לפנות אותי מהבית. אני רוצה להגיד לכם, כשאני הייתי במאבק במאהל, אני דרך המאהל נסעתי כמה פעמים לבית משפט כדי לנסות להחזיר את הבית הזה בחזרה, ואז הם אמרו לי, תשמע, יש לנו בית של שתי חדרים, אתה אמנם לבד, הילד שלך כבר גדול והוא כבר נשוי וזה, אז אנחנו ניתן לך בית שתי חדרים. אמרתי, אוקיי, זה אחרי שאנחנו באנו לבית משפט ואמרתי, חלמיש אומרת לי, רגע, רגע, בחוזה רשום שרק שנה אנחנו הזכרנו לכם את הדירה. אז איפה הלכו 33 שנה שהגרתי בדירה? ואיפה? באמת בחוזה רשום רק שנה שהזכירו לנו את הדירה. אז למה לקחתם ממני 33 שנה כסף? אז אמרתי, אם אתם לא רוצים להביא לי בית, אז אוקיי, אז תביאו לי את 33 שנה חזרה את הכסף שלי בחזרה, ואנחנו נתחיל לדבר איתכם מפה. אם אני זכאי לדיור, לא, יש לי ילד אחד, אני לא זכאי, אני גם לא נשוי. יש לי ילד מחוץ לנשואים, אני לא נשוי, אני הבאתי ילד ככה. אז אני בכלל, אין לי שום קטגוריה, לא בביטוח לאומי אני לא מקבל, לא סיוע בשכר דירה אני מקבל, שום דבר, פשוט זרקו אותך לרחוב, מצידם תמות. ואני רוצה להגיד עוד דבר, נתנו לי דירה בגבעתיים, מי שמכיר את גבעתיים פה, אם יש פה תושבים בגבעתיים, יש את בית קברות בגבעתיים. הבית נמצא בתוך הבית קברות, החלון של החדר, כשאני פותח אותו, אני רואה מגן דוד אדום שעולה מקבר מול החלון. כן, עכשיו אני כהן, אולם אני אזולאי, אבל מישהו יודע מה זה אזולאי, זה כהן. אני לא יכול להיכנס לתוך בית קברות. הכניסה לבית היא מתוך בית קברות, אין כניסה מבחוץ. זה אחד. כשבאתי להם ואמרתי להם, אתם עושים צחוק, אני לא יכול להיות בבית הזה. אמרו לי, אין בעיה, אתה יודע מה, אנחנו נשפר אותך. כן, אנחנו נשפר אותך. מה אני נותן לך? חמש חדרים, וילה, בשדרות. אמרתי, שדרות, שדרות. גם ככה אתם רוצים שאני אמות. שלחתם אותי לשדרות, אין בעיה. הלכתי לשדרות לראות את הבית.
לפני שאני חותם בבית משפט שאני מוכן לקבל אותו. אתם יודעים מה עלה בגורלו של הבית היום? אז בהתקפת טילים האחרונה הבית נהרס. אם הייתי גר פה, אני לא הייתי עומד כרגע כאן. תודה רבה. ויקי, בבקשה. רוני, אני שומעת את כל הסיפור שלך, אנחנו שומעים. איפה אתה כרגע? איפה זה עומד כרגע? אין לי בית. אוקיי, אין לך בית, אנחנו מבינים, אבל איפה זה עומד כרגע מול חלמיש? אני קיבלתי את שלי, זה מה שהם טוענים. אני קיבלתי בית. אפילו שלא חתמתי בבית משפט. בית שנהרס? שלח, כן. אוקיי. תודה רבה. כן, יפעת. בכלל לא. אפילו לא יום קודם. ויתרה מזאת, אני השתחררתי מבית סוהר. סליחה רגע חברים, אני השתחררתי מבית סוהר. ואימא שלי נפטרה בשנת 2003, אותי פינו מהדירה בשנת 2011. אני השתחררתי מבית סוהר והחלטתי להיות בן אדם. החלטתי שהדרך שבחרתי בה... שקט בקהל, בבקשה. החלטתי שהדרך שאני הולך בה היא לא דרך נאותה, כי אני גדלתי בבית מאוד קשה. אני גדלתי לאימא נרקומנית, אני נולדתי בקריז, אני השתמשתי בסמים במשך 28 שנה, אני נקי 21 שנה. זה לא מובן מאליו, חברים. אתה לא נחמד? תגיד, רוני, אתה ממש לא נחמד, אה? אני רוצה להבהיר בנקודה הזאת, אני חושבת שמה שקרה, אני מנסה לחשוב על זה משפטית, זה שיש את המנגנון הזה של החברות שהן חותמות על חוזים כאילו זה חוזה פרטי בשוק לשנה. עכשיו בגלל שיש לו את הזכאות הוא ממשיך לחיות שם כל השנים, ואז איך מגיעים למצב שאין הודעת פינוי? פשוט לא מחדשים את החוזה, כאילו זה איזה חוזה להשכרת משרד עורכי דין. החוזה לא חודש, ואז לא צריך פה בכלל הודעת פינוי, אתה פולש מעצם המשך המגורים שלך, נכון. מעבר ליום שבו הם החליטו שהחוזה יסתיים. בדיוק, שהחוזה יסתיים. וזה מנגנון שאנחנו מכירות אותו מאוד הרבה סיפורים. וזה רק שנה סיפורים. אחת. מדהים. אוקיי. לא בחלמיש. אז חברים, אני רוצה להגיד לכם ככה, שאני גדלתי בבית לא קל, אני גדלתי ללא אבא, אני לא יודע מי זה אבא שלי, אני גדלתי ללא אמא, שהייתה אמא שלי, אמא טובה, אבל לא לי, כי כנראה אני הזכרתי לה מאיפה אני באתי. אמא שלי הייתה עוסקת במקצוע הכי עתיק בעולם, לצערי, והיא הייתה גם משתמשת, ורק בשמונה שנים האחרונות לחייה הצלחתי אני לעלות אותה לגמילה, ולנטרל אותה מהמעגל של הסם. איפה שאני הייתי בו 28 שנה, אמא שלי כמעט 40 ומשהו שנה הייתה משתמשת. והחלטתי לפתוח בחיים חדשים, והחלטתי ללכת לעבודה, והחליטו לקבל אותי לעבודה, בכל זאת, אחרי מאמצים רבים שהשתחררתי, ובן אדם עם עבר לא מקבלים אותו לעבודה, הוא יגלוב לנו מהקופה, והוא יעשה לנו ככה, והוא יעשה לנו ככה. הם לא מבינים שבן אדם באמת איזשהו משהו בחיים שלו יכול להפיל לו לא את הסימון אלא את כל הטלפון בשביל להבין שאולי זה לא הדרך הנכונה שהוא לא בחר בה, אני גדלתי בדבר הזה, אני לא בחרתי אותו. והחלטתי שאני בוחר, כרגע אני בוחר לא להחליט, לא להמשיך בדרך הזאת, ופניתי לדרך אחרת. ולדרך של כן עזרה ולדרך של כן לשמוע וכן להקשיב וכן לעזור וכן לתמוך, ועשיתי ככל יכולתי במאמצים שאי אפשר אפילו לתאר, אבל לא תיארתי לעצמי שביום בהיר אחד אני אמצא את עצמי יושן על ספסל. חברים, אתם לא מבינים מה זה. אני אומנם 28 שנה חייתי כנרקומן, אבל לא חייתי ברחוב, אני חייתי בתוך בית. אז אני אומר, ריבונו של עולם, היום שאני נקי אני חי ברחוב, אז אולי כדאי לחזור להשתמש, אני אחיה בתוך בית. זה מה שאתם רוצים? כאילו זה מה שהם רוצים. הם פשוט דואגים שאנחנו נשאר מתחת למים, אף פעם לא לצאת למעלה. התביעה מתכבדת להזמין את רחל לוי, תושבת יבנה, שפונתה מדירתה. אנחנו נמצאים בעיצומו של מושב שמדבר על פינויים מדירות בדיור הציבורי.
ונשמח אם תוכלי לספר לנו גם על הדירה שגרת בה, כמה זמן גרת בה, וגם בעצם על המאבק שלך נגד הפינוי. אוקיי. אני אשתדל ככה להקיף את הכל וכמה שזה יותר קצר, כי הסיפור ארוך, מתיש. אז ככה, אני כילדת עמידר בעצם, אני קוראת לעצמי ילדת עמידר. אני הגעתי לדירה בשיקון מאז שנת 67, כשעלינו ממרוקו בעצם, אני והוריי. ומאז גדלתי בדירה הזאת. יש לי חוויות, כן? חוויות מעמידר, חוויות מהביקורים שלהם, חוויות מהבית הלא ראוי לגור בו. הכל היה שם פשוט לא מתאים למגורים, ולמרות שהוריי כן שילמו שכר דירה. בעבר זה היה נקרא תשלום סוציאלי, שזה אומר בעצם לפי השכר שלך הכלכלי אתה משלם. אוקיי, גדלתי לתוך החוקים של עמידר. אמי נפטרה, אני מקצרת, כן, אמי נפטרה בשנת 98. אני כבר כמה שנים לפני בעצם התחלתי עם הפרידה שלי מהבן זוג שלי ועברתי לגור איתה. וזהו, וזה התחיל. כשאימא שלי נפטרה התחילה סאגה עם עמידר בעצם. הם פשוט הגיעו וטענו לזה שאני לא זכאית להמשיך לגור במקום, בדירה. שאלתי, סליחה, למה? ככה, כי אין לך זכויות כאן. אין לך את הזכות להמשיך לגור כאן. כמובן שהם שלחו ישר צו פינוי. אני מההתחלה לא ויתרתי, הגשתי כתב הגנה, והתחלתי לעמוד איתם בבתי משפט. וכל הסיפור של בתי משפט, אני גם לא אעריך בו. היו שם דברים שמפאת כבוד השופטים כאן. אני לא רוצה להתייחס לשופטי מדינת ישראל כרגע, מפאת כבודכם. לא, כי זה היה נורא פשוט. זה לא רק התעללות בעצם של חברת עמידר שמכפישה, משחירה, מאשימה, מנצלת כל חוק וכל קריטריון שיש לה ביד כדי להוציא אותנו לא צודקים. וכאילו, ואנחנו תמיד משקרים, אבל תמיד משקרים. אני לא זוכרת שמישהו אי פעם יצא צודק אל מול עמידר. ויושבים שופטים נכבדים בבתי המשפט, ונתקלתי בלא אחד ולא שניים. 14 שנות דיונים, תתארו לכם כמה שופטים עברתי. וזה היה פשוט לעמוד גם מול חברות עמידר, משרד השיקון, החוקים בלה בלה, ומול שופט שבעצם בתמימותי האמנתי בצדק כלשהו. הגעתי לבית משפט, אמרתי, וואו, פה יעשה צדק. זה המקום לעשות צדק. התבדיתי, התאכזבתי, ואיבדתי אמון ברוב המערכות שהמדינה הזאת מייצגת, ברוב המערכות. לכן אני רוצה רגע לעמוד על הנקודה שהם טענו שאת לא זכאית להמשיך לגור בדירה. למה בעצם? אוקיי, יש את הנושא, אני טענתי להמשך מגורים כבן ממשיך, כן? בן ממשיך גם מפאת מצבי הלא מזהיר כלכלית, שהיו מודעים אליו כל הגורמים, כולל הרווחה, כולל העירייה, כל מי שצריך להיות מודע לזה. חברת עמידר פשוט לא התייחסה, זה לא עניין אותה. הם היו צריכים דירה, חבר'ה, אין דירות, אנחנו יודעים, יפשוט הדיור הציבורי, אנחנו יודעים. יש אלפי ממתינים שחלקם חברים מדהימים שפעילים במאבק הזה. והם צריכים דירות, אז מי זאת רחל? את רחל אפשר לזרוק, בוא נקצר את התור. הם לא ויתרו. החליטו שאני לא זכאית, כי אני לא עומדת בקריטריונים. ולא היית זכאית להיות דיירת ממשיכה? לא. היו להם המון טענות. תשמעו, זה התחיל ב... כל פעם הייתה להם טענה חדשה בעצם, למה אני לא זכאית. וכל פעם ניסינו להפריך את הטענות שלהם בבתי משפט, וגם לכן זה נמשך כל כך הרבה זמן מן הסתם. זה פשוט לא עזר. טענו שאימא שלך חתמה על משהו, לא? לא, אימא שלי, זה עוד משהו נחמד. זה חלק, יש שיטה בחברת עמידר, חברות הדיור הציבורי, יש להם שיטה, איך הם פועלים אל מולנו, איך הם פשוט מחסלים אותנו, טוטלית. זה נורא פשוט. את שואלת אם הם טענו שאני... שאימא שלה חתמה על משהו. לא, אז זהו. אז אחד הדברים שהיו בשנת 67 כשעלו בעליות ההם, והדיור הציבורי היה דיור ציבורי יחסית למה שהיום, אימא שלי חתמה על חוזה בעצם של דייר מוגן, זה נקרא. בשנת 67. מסתבר שהחוזים האלה הוחלפו בשנת 74,
יותר מזה, מסתבר שהם נגנזו ואף אחד לא מודה בהם. כי אמא שלי אוטומטית בשנת 74 הפכה לחוזה בסחירות חופשית. דהיינו לא מוגנת. כי אם היא הייתה בחוזה מוגן לא יכולים לפנות אותי. אמא שלך ידעה על מה היא חתמה? לא, לא, אמא שלי לא ידעה קרוא וכתוב, כמו הרבה מהורינו שעלו אז וזה בסדר. והיא חתמה. מה שביקשו ממנה היא חתמה. ההורים שלנו קצת האמינו יותר בממסד. אפילו היו קנויים קצת יותר, וזה הרבה יותר כואב לי. ניסו לפנות אותך כמה פעמים, נכון? כן, היו מספר צווי פינוי. אחד מהם זה המקרה של שנת 2008, שהוא פורסם ברבים. זו הייתה התנגדות, אנחנו פשוט התנגדנו לפינוי, ועשינו את זה ביעילות יתרה לדעתי, כי נשארתי אחרי הפינוי הזה. ואחר כך הוציאו עוד, זאת אומרת הוציאו עוד צו. ואז שוב, לא שתקתי, קראתי לכמה תנועות חברתיות שהיום גם פעילים במאבק. אמרתי, אני צריכה עזרה. אני צריכה שמישהו פה ירים את העיר הזאת, עוד לפני כל המחאה המדהימה הזאת. וזה מה שעשינו, התכנסנו, עשינו רעש, יצאנו לרחובות. ראש העיר שלי שמע על המהומה. כנראה לא בא לו טוב רעש בעיר שלו וכל המחאה, לא צריך, לא מתאים. הוא הוציא בזמנו עיכוב ביצוע של הפינוי אל מול מנכ״ל עמידר. חבר'ה, זה מסמך כתוב, חתום, חשוב שתדעו, ממנכ״ל עמידר מר ברוש. שאחר כך מסתבר, כי הפינוי בסופו של יום בוצע, כן? מסתבר שהמכתב הזה לא היה לו שום ערך, החתימה שלו כמוה בלי ערך. ובעצם הצו פינוי האחרון היה צו פינוי גמיש. כן, כן. מה זה אומר, צו פינוי גמיש בעצם? אז זהו, הם ידעו שהם הולכים עוד פעם לאיזשהו מאבק, ואמרו בואו נטיש את הגברת, בואו נחסל אותה בכיף, בהנאה, לאט לאט ובטוח. צו פינוי גמיש אומר, 3 חודשים נתנו לי, שזה אומר ככה, קודם כל הפסקתי לעבוד כמובן, כי אני צריכה לשמור על הבית שלי, הם מאלצים אותי גם להפסיק לעבוד, ואחר כך טוענים למה אני לא עובדת. ישבתי לשמור על הבית 3 חודשים, כל יום זה כמו נצח. אני רק אבהיר לבית המשפט ולקהל, צו פינוי גמיש למשך 3 חודשים, זה אומר שבכל רגע, במהלך אותם 3 חודשים, יכולים להגיע ולפנות את הבית. ללא הודעה מוקדמת, בלי התראה, ותעשי עם זה חמוצי מה שאת רוצה. וזה בסדר. אוקיי, עברו כמעט 3 חודשים, חבר'ה, כמעט. הייתי בשבוע האחרון. של סוף 3 חודשים, שכמעט חשבתי שהכל מסודר וראש העיר דואג לזה ויש איזושהי תקשורת ביניהם ומישהו יעצור את זה, מישהו יעצור את הטירוף הזה. לפחות במצב שכולנו זועקים לדיור, לפחות במצב שכולם מחוסרי דיור. כי מה החוכמה להוסיף אותי למה? לבעיה שכבר קיימת? לפתרונות שאין להם? אני אישית לא הבנתי, קטונתי. והגיע, בסופו של דבר, תוכלי לספר לנו קצת על אותו יום? טוב, אותו יום. עברו כבר 8 חודשים מאז. וכדי קצת לעבור את זה בחוזק נפשי, אני גם מאוד השתדלתי לשים רגשות. לשים את הרגשות קצת בצד, להניח להם, לסגור אותם איפשהו. הזמן, זה לא, זה מוזר כי הצלחתי לשים אותם בצד. והתחלתי קצת עם הלוגיקה שלי, עם ההיגיון הקר. אמרתי, אוקיי, רחל, זה כבר קרה, את כבר בחוץ. מה בעצם את הולכת לעשות? אוקיי, לשבת ולמרר על מר גורלך, ואולי להתחנן למישהו שיראה אותך? זה לא אני. אני אף פעם לא זוכרת את עצמי כאחת שיושבת ושותקת. והתחלתי לחזור לאיזשהו תלם של אני ממשיכה בהרבה יותר עוצמה, בהרבה יותר כעס, בהרבה יותר כאב, זה דברים שבעצם מעורבבים. להילחם, להמשיך להילחם. להילחם על העוול שנעשה לי, כי יש פה את העניין המשפטי שאני לא רוצה להיכנס אליו, אבל כבינימט, אם מישהו ייקח את הנושא הזה והכל כתוב ומשוכתב יבין שנעשה פה מרמה שבשילוב חוקי, הכל חוקי. לכאורה חברים
בסופו של יום אני מפונה בהסכמה. כלומר, מי שלא יודע מה זה בהסכמה, דהיינו, זה שאני הסכמתי להתפנות. עכשיו, יש מישהו פה שיכול לחשוב לרגע שבאמת הסכמתי להתפנות? מישהו שאל אותי? לא. הייתה עסקה בתוך בית המשפט, בין עורכי הדין, כנראה השופט, אין לי מושג מה היו התקדימים לפני. הגעתי בתמימותי, באמון בעורך הדין שלי ובלה בלה, והוליכו אותי שולל, יצאתי מבית המשפט ורק אחר כך הבנתי שאני הסכמתי. יתרה מזאת, לא רק הסכמתי, גם השארתי חוב של 200 שקל שאני נתבעת עליהם היום. 200 אלף? 200 אלף שקל, סליחה. אני אסביר, העורך דין שלי החמוד חביב יתר, קוראים לו בעצם, אני גם רוצה לומר את שמו היום, הגיע הזמן שאני אומר את שמו בקול רם, קוראים לו יעקב קראוס, והוא נמצא ברמת גן, ברחוב האשל 3, הוא ליווה אותי מעל עשור, נתתי בו אמון, דרך הסיוע המשפטי, אין לי כסף כמובן, והוא עשה את מה שהוא עשה, ולא היה לו תירוץ, כי אז הסיוע המשפטי קיבלו את הטענה שלי, כי אני לא נשאלתי, לא חתמתי, בטח לא הסכמתי. ועל זה אני אומרת, זה עוול, כי יש פה בעצם מרמה, אוקיי, בחסות הבתי משפט, בחסות החוקים, בחסות העסקאות שנסגרים ככה מאחורינו. זהו, זה היה חשוב, אני אניח כרגע למשפט, אבל חשוב שתדעו שאני מפונה בהסכמה. חשוב. ובעצם בסופו של יום, את היום בלי הבית שלך, ועם חוב של 200 אלף שקלים. אני נתבעת עליו, הם לא מוכנים לוותר עליו. עכשיו, אם הייתי נותנת הסכמה, זה אז אמרתי לסיוע המשפטי. לא, הסיוע המשפטי קיבל את הטענה שלי והביא לי ערעור על אותו פסק דין הזוי, כי הם הבינו, הם דיברו עם העורך דין. לא, הם מכירים גם אותי מן הסתם 10 שנים, הם אמרו, זה לא. על החוב. טוב, החוב קודם כל אף פעם לא שקוף, אי אפשר לדעת על מה, מאיפה, כמה ולמה. הצגנו את זה בבית המשפט. אין שום הסבר למצבור הזה, אין שום הסבר הגיוני, אוקיי? אבל יש חוב. עכשיו, למה לא? הם גם רצחו וגם רוצים לירוש. זה בדיוק לעשות וידוא הריגה בבן אדם. אני כל הזמן אמרתי שמה שהם עשו איתי ועושים עם כולנו, זה לוודות הריגה. זה להשאיר אותנו נמוך, זה להשאיר אותנו כנועים, זה לגרום לנו לשתוק, לחזור למחילות, אני עוד פעם אומרת, להתקרבל מול מול הטלוויזיה, ולא לדבר על זה, פשוט לא לדבר על זה. והדיור הציבורי והדיירים שלו כולנו, אוכלוסייה הרי ממעמד סוציו-אקונומי לא פשוט, וכולנו יודעים את זה. ואתם יודעים מה זה, בן אדם עסוק במחיה היומיומית, קצת לדאוג ללחם, לדאוג לזה, לדאוג לחובות, אין לך זמן להתעסק עם המדינה, אין לך זמן להילחם על הזכויות שלך, מה גם שהרבה לא יודעים את הזכויות שלהם, זה אחד מה... תודה רחל, רותי ואחרי זה ראובן. לא, אני רוצה, אבל רגע, סליחה, אחר כך אני יכולה לסיים מאחרי הפינוי, מה קרה? ומה בעצם, איזה נקודה אני נמצאת בקצרה, ככה. אוקיי. אוקיי, תודה. לא, אני אשמח לשמוע אותך. אוקיי, אז אנחנו מדברים מאז הפינוי, בעצם, הבנתי שאני אמורה, בעצם אני פעילה במחאה החברתית, כמו כל האנשים המדהימים האלה, שהפכו להיות בית, הפכו להיות משפחה, הפכו להיות הכל. ואם אנחנו נמשיך ביחד, אני בטוחה שנצליח. אני בטוחה שנצליח. על הכוח הזה, על האמונה הזאת, על הכוח, על הרצון שיש לכולנו לשנות, אף אחד לא יכול. אף אחד לא יוכל גם לגמור את זה. אז אני עכשיו במאבק, משך שנה וחצי, עזבי מהפינוי 8 חודשים, הגעתי למצב שחיכיתי, אמרו לי לחכות, ראש העיר אמר לי לחכות, משרד השיכון רוצה להעלות אותי לעוד ועדה ועוד בלה בלה ועוד קשקשת. אוקיי, רחל, בואי, תני להם צ'אנס, למה לא? נתתי. 8 חודשים עברו. כמובן שהתשובה היא לא מהוועדה העליונה. מה אכפת להם, אני כבר בחוץ. פניתי שוב לראש העיר, אני מחכה לעוד תשובות. אבל החלטתי לעשות מעשה. לא מתכוונת יותר לחכות בעצם. למה שאני אחכה?
למה שאני אחכה? המדינה נהגה באלימות כלפיי, נהגה בכוח. בעצם בזכותה אני הומלסית היום. בזכותה, זה לא רק אני, יש לי את הילדה שלי בת 24, כן? כשמדברים על נוער בסיכון, לא שואלים מאיפה זה מתחיל, מי האשם, איפה נופלים הילדים שלנו בכל הבירוקרטיה והחוקים, ואיך הם מגיעים לאן שהם מגיעים. אפשר לשאול? איפה את גרה בינתיים? שנית, סליחה, עוד דבר. את לבד או עם משפחה? סליחה? את לבד או עם משפחה? יש לי שני ילדים בגירים היום, הם כבר בגירים, כן. אחרי 14 שנה של מאבק הוא כבר בגירים. אוקיי, אז איפה את גרה? אוקיי, אני כעיקרון ברוב הזמן אצל דודתי. משוטטת לפעמים מבית לבית, כי תשמעו, בכל מקום שלא תהיו חבר'ה, באיזשהו מקום, אנשים לא יגידו לכם אולי ללכת. אבל מגיע רגע שאתה מבין שאתה צריך לקום וללכת. זה לא פתרון שאני אגור בתוך חיים של אחרים, אני אפריע. קל וחומר שאני עכשיו הפכתי גם למעמסה קצת, אני גם מוגבלת, אז על זה לא נדבר. ואין לי מקום. מה זאת אומרת עכשיו? המגבלה היא חדשה? המגבלה שיש לך? לא, כרגע חודשיים בלבד, כן. אני אדם בריא לחלוטין, בנפש ובגוף, הכל בסדר. וזהו, והמקום הכי גרוע, הכי נורא, זה הכי נמוך בעצם. כשבן אדם לא יודע איפה הוא נמצא בעוד דקה. כשבן אדם לא יודע איפה הפינה הקטנה הזו שלו, סתם לשבת ככה, אתה יודע, עם עצמך. אין את זה, אין את זה. וזהו, וזה לא זהו בעצם, זה לא צריך להיות ככה, זה לא זהו. רחל, יש לי אלייך שאלה. אנחנו יודעים את הסיפור שלך, גם מה שעכשיו סיפרת, ומתוך ההיכרות שלנו האישית, אבל איזה תובנות את יכולה לתת לנו מהמערכת היחסים שהייתה לך, גם עם עמידר, גם עם ראש העיר, וגם עם עם המציאות הקשה שבסופו של דבר את בחוץ. ותספרי לנו, את נכחת בפינוי של המקום, את מי הביאו במקומך, ומה היו התחושות שלך, כן, ברגעים הקשים האלה. פשוט אני רוצה שגם תסבירי לנו וגם שתתני תובנות לאנשים שיושבים פה. צודקת נשמה, הרשויות הם אותו דבר בדיוק כמו הממסד, המדינה, הכל אותו דבר, הם באותה קלחת, זה בסדר. אני אוהבת אותך רובן, אתה יודע. כולנו אוהבים אותו. כן, אני גם יודע. יש עוד שאלות מהשופטים? אני רוצה לומר מה. אוקיי. אני הנתונים, את יודעת שהממוצע של העלות של דירה של הדיור הציבורי זה משהו כמו 315,000 שקל. זאת אומרת שעם החוב שרוצים שאת תשלמי, את יכולה לקנות יותר משליש מהדירה שלך. זה המצב. זה ברור. זה ברור. בשביל זה אני לא מוותרת להם. אני עוד אוציא להם את הנשמה עוד 10 שנים בבית משפט. שישכחו מזה. 200,000 שקל אני לא משלמת, ואמרתי לשופט גם שקל, אולי שקל. כמו שעושים בירושה, שקל. הם לקחו בית, הם לא יקבלו 200,000 שקל. נקודה. גם אם אני צריך לשבת בבית הסוהר, ממני הם לא יקבלו אגורה. שאני רוצה להיות פה קצת הפרקליט של השטן ולשאול אותך שאלה קשה, אל תכעסי. למה מגיע לך? למה מגיע לך דיור ציבורי, את אישה כמו שאמרת בריאה, עובדת, עובדת, רהוטה, למה? למה אני צריכה דיור ציבורי? למה לי דווקא? באמת למה? אז ככה, זה פשוט. זה פשוט, פשוט, פשוט. קודם כל, אני לא מבקשת שמישהו ייתן לי מתנות או נדבות, באמת, אני לא מתחננת לא ביקשתי משהו שיתנו לי בחינם, בוא נגיד. אני בסך הכל מנסה להיות אדם הגיוני, יש איזשהו היגיון כשבן אדם אומר לך לעשות משהו, לא משנה מי אומר לך, לפני שאתה עושה, אם זה הגיוני אתה עושה, אם לא אז אתה קצת לא מבין מה רוצים ממך, למה אני צריך לעשות. עכשיו כשהמדינה בעצם דורשת ממני, לא דורשת ממני, בעצם אומרתי גברת רחל, יש עבודה, תלכי תעבדי,
את יכולה לתת רגשות או אידיאולוגיה, את יכולה קודם כל להתחיל בעובדות פשוטות, יש לך גם עובדות, נכון? מה עובדות? הבנתי שאת ממשיכה. כן, אני כבן ממשיך, טוב, נו, אני לא גרה בקיבוץ, ואני לא גרה במושב. אוקיי, העובדה שאני כדיירת בן ממשיך לא המשכתי, אוקיי, זה הרבה יותר גרוע בעצם מלמה מגיע לי אני דווקא את הדיור ציבורי, אוקיי, כי החוק של בן ממשיך הוא קצת שונה מכל דייר שבא לבקש דיור ציבורי, כי אז הוא צריך לעמוד בקריטריונים ואנחנו יודעים אותם, אני לא אחזור עליהם, ובעצם למה אנחנו כולנו צריכים להיות תלויים, אם יש לי ילד, אין לי ילד, אם יש לי כלב, אין לי כלב, מה זה משנה מה יש לי? משנה שאני בן אדם יחיד, יש לי זכות קיום כאחד, כיחיד, כבן אנוש, כאדם שגדל ב... אתם יודעים מה, זכויות הפרט, זכויות האזרח, זכויות בסיסיות של אדם, אוקיי? והחירות שלנו היא א' ב' של הקיום שלנו בעולם ובמדינה הזאת. אז אני קצת כבן ממשיך, אולי צריך להיות לי יותר קל... להמשיך לגור בבית הזה, אבל מסתבר שלא. מסתבר שאני בדיור ציבורי, זה לא בקיבוץ. אם הייתי בקיבוץ, היה לי גם יותר מקום, אני בטוחה, יותר שטחים. הבת שלי הייתה עושה איזשהו דירת חדרון לידי שם בחצר, ואף אחד לא היה מלין, אף אחד לא היה בא אליי בטענות. וחלילה, אני לא טוענת עכשיו נגד קיבוצים ומושבים, אני רק מנסה להסביר שיש פה חוסר צדק, אין פה בלנס, אין פה איזון. הרי כולנו שווים, כולנו בני שווים פה. אין אחד יותר מהאחר, ואין זכויות יתר לאף אחד במדינה הזאת. כולנו אזרחים שווים, ככה היינו, ככה נהיה, ככה נמות בסופו של יום. דרך אגב, בלי כלום, רק עם הגוף ונשמה. אז זה לא משנה הכל. אני רוצה להוסיף גם ל... אני עניתי לחבל... גם לשופטים וגם לקהל. שמענו את איש העד המקצועית וזנה, וסיפר לנו על הדיור הציבורי ועל בנים ממשיכים. אנשים שגרים בדירות עמידר, הם לא בחרו את הסיטואציה הזו לגור בדירות של עמידר, כי באמת אם זה תלוי בנו, אז אנחנו היינו הולכים לגור באקירוב ומשלמים ממיטב כספנו. אבל מאחר ואנחנו נולדנו למשפחות שהגרו ממדינות אחרות ובאו לכאן והושיבו אותם בדיור ציבורי, אז אנחנו על פי החוק של המדינה, על פי החוקים שנקבעו מראש, אנחנו זכאים להמשיך לגור בבית של ההורים שלנו, גם אם הם הלכו לעולמם. אנחנו שמענו מהמומחה וזנה שסיפר לנו עד כמה המערכת היא פוגענית, עד כמה היא חותרת תחת האושיות של האזרח, שהוא גר כחוק בתוך הבית שלו, ומוציאה אותו בכל מיני מניפולציות. ולשאול את רחל, למה את חושבת שמגיע לך? באמת מגיע לה, כי היא נולדה שמה והיא גדלה שמה. ורחל היא לא נמצאת במקום שהמערכת יכולה להוכיח שיש לה איזה 500 אלף דולר בבנק, והיא מגלגלת אותו בבורסה, אבל היא גרה בדיור הציבורי כמו עניה. תודה ראובן. אני רוצה להמשיך. שילכו לראות רק את ההוצאה לפועל, כמו שלכולנו יש, אני בטוחה. יפעת, בבקשה. אני רוצה להוסיף עוד על האמירה של ראובן, אני גם חושבת שבמובן הרחב ראובן מאוד צודק, כלומר, היה פה כזה, היה ועודנו, עיוות כל כך נורא בחלוקת המשאבים במדינת ישראל, שאת קורבן ישיר של הדבר הזה, ולכן כשלעצמו זה מצדיק את זה, אבל אני רוצה להציע רעיון אחר. אבל זה לא עיוות, זה לא עיוות. להגיד יותר מזה, להגיד, אני בטוחה שבחישובים אקטואריים, חשבוניים, פשוטים, אפשר יהיה להוכיח שאימא שלך שילמה את כל המחיר של הנכס הזה, ולכן הנכס הזה צריך להיות שלכם בדין. זה אחד הנקודות החשובים. אבל אני רוצה רגע להגיד, זה לא עיוות. חבר'ה, יש פה יד מכוונת. אנשים חושבים שדברים ככה פתאום נוחתים עלינו, זה לא. הכל מכוון, כשכתבו קריטריונים, כשכתבו חוקים, מה שראובן מדבר על מניפולציות עושים לנו, זה בעצם מכוון ומכוון כדי למנוע מאיתנו לקבל את העזרה הנדרשת. זה כל הסיפור. תודה רבה, מחיאות כפיים לרחל, כל הכבוד על העדות, כל הכבוד.